שלום רב, תודה שהחלטתם להקשיב לפתרון תרגיל בנושא התפלגות נורמלית סטנדרטית, ואנחנו ממשיכים. כמו שציינתי בשיעור, יש לנו במרבית המקרים 4 שלבים לפתרון בעיות בנושא התפלגות נורמלית. שלב ראשון והוא החשוב ביותר, כתיבת נתונים. לאחר כתיבת נתונים מדויקת, אנחנו עושים המחשה ציורית, אנחנו מגיעים לשלב 3, פתרון תרגיל. במרבית המקרים אנו נשתמש בנוסחת ההמרה, כמו שכתבתי, z שווה ל-xi פחות mu תוחלת באוכלוסייה חלקי לסטיית התקן סיגמה באוכלוסייה, ולא לשכוח לכתוב את המסקנה באופן מילולי. אם כך אנחנו מתחילים. במרבית המקרים אנחנו גם נשתמש בטבלת סט, כמו שאנחנו יודעים, ועכשיו אנחנו מתחילים עם שאלה ראשונה. בשאלה הראשונה אנו נתמקד כנראה בסעיף ג' בלבד. אם כך מתחילים. הצריכה היומית של אריזות קרטון במפעל מתפלגת נורמלית בקירוב עם תוחלת 600 וסטיית התקן 50. מה ההסתברות שביום מסוים הנבחר באקראי הצריכה היומית תהיה בין 525 ל-700? וכך אנחנו מתחילים. שאלה ראשונה, סעיף ג'. שלב ראשון, כתיבת נתונים. אנחנו מדברים על אוכלוסייה, ולכן כמו שביקשתי בשיעור, בבקשה לכתוב מילה אוכלוסייה. ואז אנחנו זוכרים שידוע לנו שצריכת הקרטונים, שהיא האוכלוסייה, הקרטונים היא האוכלוסייה, מתפלגת בצורה נורמלית, כך שהתוחלת mu שווה ל-600, וסטיית התקן סיגמה שווה ל-50. בואו כבר עכשיו אנחנו נעשה המחשה ציורית. אם כך אני מגיע לשלב 2, המחשה ציורית. נאמר לנו שהמשתנה שלנו, x צריכת הקרטונים, מתפלגת בצורה נורמלית, כך שהתוחלת mu שווה ל-600, ואז מבקשים מאיתנו, תשימו לב, אני חוזרת לשאלה, מבקשים מאיתנו לחשב את ההסתברות שביום מסוים הנבחר באקראי הצריכה תנוע בין 525 ל-700. אם כך, 525 יהיה לנו בצד שמאל מצד 600, ואילו 700 בצד ימין. מה שואלים? מה ההסתברות שהצריכה תנוע בין 525 ל-700? כלומר, מבקשים מאיתנו לחשב את השטח שאני כרגע צובעת. בואו כרגע נכתוב. מה ההסתברות? ההסתברות P, שערך ינוע בין 525 ל-700. כותבים את השאלה כרגע פה. P שווה X שינוע בין 525 ל-700, כרגע סימן. אנחנו מגיעים לשלב 3, פתרון התרגיל. אם המשתנה המקורי, כמו שאנחנו למדנו, מתפלג באופן נורמלי, כך גם ברגע שאנחנו ממירים את ערכי X הגולמיים לערכי Z, אז גם המשתנה החדש הוא גם יתפלג בצורה נורמלית, אבל יותר מזה אנחנו מדברים, שאנחנו ממירים את זה לערכי Z, שאנחנו נקבל התפלגות נורמלית סטנדרטית. אם כך, אם אני כרגע מתחת לציר X אני שמה ערכי Z, אנחנו יודעים שבהתפלגות נורמלית התוחלת שווה ל-0, וכדי לחשב את השטח בפנים, כמו שאנחנו אמרנו, אנחנו צריכים להמיר את הערכים הגולמיים
במקרה הזה 525, וגם את ה-700 לערכי Z. איך אנחנו עושים? אם כך ברור לנו, כדי לחשב את השטח באמצע, אנחנו צריכים כעת לעשות המרת ערכים קומיים, כלומר, המרת הערכים, ואז יש לנו שני ערכים, Z1 ו-Z2. ברור לנו דרך אגב ש-Z ראשון יהיה שלילי, כי הוא מצד שמאל, ואילו Z2 יהיה עם הסימן חיובי. נוסחת ההמרה כמו שראינו קודם, שווה xi פחות מיו חלקי סיגמה, לכן Z ראשון שווה 525 פחות 600 חלקי 50, ואז אנחנו מקבלים מינוס 1.5. Z מספר 2, כבר אפשר לעשות את זה. להבין שזה שתי סטיות תקן, זה 700 פחות 600 חלקי 50, זה בדיוק שתי סטיות התקן כמו שקיברנו, ולכן אנחנו מתחת ל-521 נכתוב 1.5, ופה נכתוב מתחת 700, נכתוב 2. אם כך, עשינו את הנוסחת ההמרה. עכשיו אנחנו אומרים, זה שלב א' ראשון, ועכשיו אנחנו מגיעים לשלב ב'. ההסתברות ש-x ינוע בין 525 עד ל-700, זה אותו דבר כמו לכתוב בערכי Z, שה-Z ינוע בין מינוס 1.5 עד ל-2. וכדי לחשב את השטח שהוא בפנים, אנחנו נחשב למה שווה הסתברות שערך Z ינוע עד ל-2, כלומר כל השטח שאני כרגע אצבע בצבע צהוב, פחות ההסתברות שהוא יהיה עד מינוס 1.5. פה כרגע נסתכל ויזואלית מדוע. אני כרגע מוחקת את הצהוב שלנו. מחקתי יותר מדי. בואו נחזיר את הדברים שלנו פה. זה שטח שכחול, ואז זה צריך פחות את השטח הלבן. החלק הזה הלבן שכרגע אני אומרת, זה בדיוק ההסתברות שה-Z תהיה קטן או שווה מינוס 1.5. עכשיו בואו כרגע נתחיל לחפש את השטחים. ה-Z קטן או שווה 2, כדי לחשב את השטח הזה, הסתברות, אנחנו הולכים לטבלת Z, ואז אנחנו אומרים כשערך Z שווה ל-2, ובמקרה שלנו זה בדיוק פי של Z קטן או שווה 2, לפי הטבלה אנחנו מקבלים את הערך 0.9772. 0.9772. אז Z נוסף שביקשו מאיתנו, Z קטן או שווה מינוס 1.5. אתם לוקחים טבלת Z עם ערכים שליליים ומגיעים לבד בלי עזרתי, אתם רואים שיהיה שווה ל-0.0668. לבד, לא מתוך טבלה, גם מתוך טבלה פה אפשר למצוא את זה, אבל אני רוצה שתסתכלו בטבלת Z עם ערכים שליליים. שלב הבא, אנחנו קיבלנו את שני ערכים, שני שטחים, בואו נמשיך לפתרון שלנו. אם כך פה זה 0.9772, הסתברות פחות כמו שאמרנו מינוס 0.0668. ואם כך אנחנו מקבלים בערך 0.91. אנחנו מגיעים לשלב 4, המסקנה.
כדי לכתוב את המסקנה, אם שואלים את זה בהסתברות, אנחנו אומרים ההסתברות. תראו איך להקל עבורכם, תשימו לב, תמיד תחזרו לשאלה מה שביקשו מכם. מה ההסתברות שביום מסוים הנבחר באקראי, הצריכה היומית תהיה בין 525 ל-700, אז ככה אתם גם תכתבו לי במסקנה מילולית. ההסתברות שביום הנבחר באקראי, הצריכה תנוע בין 520 ל-700 שווה ל-0.91. לו היו שואלים מבחינת האחוזים, אז היינו מאמירים את ערך 0.91 לאחוזים, ואז היינו מקבלים 91%. אני בטוחה שאתם הבנתם. תודה רבה שהקשבתם. בואו נגיד